שתבין אותי. מצד אחד אני אומר, אם יבין אותי עד הסוף, מי שהבין אותי אחרי זה. יאללה, מה נדבר אחרי זה? מצד אחד אני רוצה לגלות את השיטה של מסע צ'אק, ואתה מבין אותי. אתה מוציא את הצ'אק הזה, נכון? יפה. הוא קוסם. מצד אחד אתה אומר, הלוואי שאני אמצא שיטה לזה צ'אק, הבין אותי. צ'אק, אני יודע. צ'אק, נכון? צ'אק. מבחינתי אפילו נחשוף את הצ'אק. רציתי קרה. אבל אתה יודע מה יקרה אם תקבל את זה? נגמר הכל. כאילו, לאיפה מתקדמים? כאילו, רציתי, קיבלתי, טוב, כאילו, מה? כאילו, מה עושים הלאה? לכן... השאלה היא, מה יוצרים עם זה? באמצעות זה? אין, לא צריך ליצור עם זה כלום, כי נגיד לך שואל מה, נגיד שבן אדם מקבל את האופציה, שכל מה שהוא רוצה הוא מקבל. קיבל, בסדר? זאת אומרת שהוא לא יכול ליצור יותר. אם הוא רוצה, הוא מקבל. אין לו את הקשיים, את ההתמודדות, את הסבל, את הפחד, את התסכול, אין לו את זה, נגמר לו. הוא רוצה, הוא מקבל, זהו, נדפק. מבין? אבל אולי בשביל זה כן טוב. אני לא אמרתי שזה רע, אתה שמעת אותי אומר שזה רע, אני מאחל לך, שתגיע לסוף ושתדפק בסוף. תדפק, תגיד, נדפקתי, אין לי יותר אפשרות לסבול. אני מאחל לך שתגיע לשם. אבל בתכלס, גם זה בעיה. בוא נסביר כזה לנו. מהצד של הסוף, זה לא משנה אם אתה סובל או לא סובל. מהצד של הסוף. כאילו אם בסוף אתה מבין שזה אחד, אז זה לא משנה מה קורה לי עכשיו. ומהצד שזה כן משנה לי מה קורה לי עכשיו, אז זה גם זה טוב שיש רע. מהצד שזה לא משנה, אז מה זה משנה שרע? במצב שזה כן משנה, אז מאוד כדאי שיהיה גם קצת רע. ואני אתקן את המילה, לא שיהיה קצת רע, שיהיה רע. כי אם יהיה רק קצת רע, גם צמצמנו את הכמות של הטוב. אתה רוצה שיהיה ממש טוב, אתה גם צריך שיהיה ממש הרבה רע, כי זה קונטרסטים. אם תוכל לסבול קצת, תוכל ליהנות קצת, אתה לא יכול ליהנות יותר מה שאתה יכול לסבול, אתה מסכים איתי? איך אתה יכול ליהנות, להיות שמח, אם לא היה חסר לך את הדבר? אם ממש חסר לך, וקיבלת לך, אז ממש יש לך. נגיד בן אדם שוכב בלוטו. אם לא היה מה לעשות עם הכסף, הוא לא היה שמח. אז בגלל שיש כל כך הרבה בעיות וכל כך הרבה זה, לכן הוא כל כך הרבה שמח. אבל אם היה פחות 20 בעיות, אז הוא היה פחות שמח 20, בעוצמה. עכשיו, מהצד שהכל אחד, זה לא משנה. מה טוב, רע לא משנה. מהצד שלא, זה לא אחד, יש טוב ורע. אז מהצד שלא יש טוב ורע, אז אם אתה רוצה שיהיה טוב, אתה גם צריך שיהיה רע. בכל מקרה, אני נתתי לך נקודות להתבוננות, לבחון מחדש את התכלית הסופית. ואם תבין את זה, אז אתה תהיה שם. זאת אומרת, אתה תפעל משם. את הכל אתה תעשה מהפרספקטיבה של הסוף. ראינו את העניין? שאלות על זה? כן, כמה זמן לוקח להגיע לזה, או להבין את זה? כמה זמן אתה רוצה שיקח? אני לא יודע. מה זה כמה זמן זה לוקח? כמה זמן לוקח להגיע לסין? תלוי, איפה אתה נמצא? השאלה, כאילו, כמה אני גם חשבתי, וכשקראתי והתבוננתי, שכאילו מצד אחד כן רוצה להגיע, אבל מצד שני, כאילו, אני מפחד שאם אני אגיע לשם, אז אולי משהו יקרה. מה יקרה? אני לא יודע, אולי כאילו... בוא נעשה את זה בווידאו חדש, בסדר?